אני מצטער שאין רמקול. נפצה על כך על ידי משמעת קולקטיבית. בבקשה, אני רוצה להסביר לכם את אופן העבודה כאן. אתם, שאלה מאוד חשובה. האם לכולכם יש גישה למודל? כן? הכל מסודר? נכנסתם לאתר של הקורס הזה? ראיתם את הטקסטים שבינתיים הספקתי לעלות? אני אעלה כמובן עוד טקסטים. בקורס הזה אני מבקש מאוד לא לזמזם ולא להשמיע רעשים, זה קצת מפריע לי. בקורס הזה המטלה היא מאוד פשוטה, בחינה. הבחינה תבוסס על הקורס, כן? על רישומי הקורס, על הסיכומים. וגם, כמובן, על קריאה מקרוב מאוד של הקטעים שאני מעלה לאתר. אז שני תנאים, תהיו מאוד מאוד בקיאים בכל הקטעים, ורק בקטעים, כן? אני לא מבקש מכם להתפרס גם על יתר היצירה, אם רק קטע מתוך היצירה יועלה למודל, וההסברים שלי במסגרת הזאת. רק זה. אולי הספקתם לראות שיש גם ביבליוגרפיה. הביבליוגרפיה לא תשמש בסיס לבחינה. משום שהביבליוגרפיה רק אמורה לספק את מי שרוצה להעמיק ביוזמתו האישית, מטעמי סקרנות או רצון להשאיר את הידע שלו. אז אל תדאגו, הביבליוגרפיה די עמוסה, אבל זה לא ישפיע על אופן הלמידה לקראת המבחן. במילים אחרות יש פה שני הילוכים. הילוך אחד למבחן, הילוך אחר, אולי יותר מעניין, להעשרה אישית, ידע כללי. מי שיושב שם, אני חושב שיש מקומות פנויים. אתם יכולים לנצל אותם. לא שזה מפריע לי, לא, אבל אולי לכם. עוד משהו חשוב, אני מתכוון לנהל את השיעור, את כל השיעורים שלנו, בצורה די ברורה. אני רוצה לרשום תמיד בתחילת השיעור את ראשי הפרקים. אני ארשה לכם לשאול שאלות כשאני מסיים כל אחד מראשי הפרקים. כשאני מגיע לסוף ראש פרק, אז אני אומר לכם שאלות, ואז אתם מוזמנים לשאול שאלות, כמובן שאלות של תוכן, שאלות שאולי נובעות מהעובדה שלא הבנתם עד הסוף את מה שרציתי להסביר, כן? אז אני מרשה לכם לדבר בין פרק לפרק, כמובן לדבר אליי, כן? לא ביניכם. אתם יכולים לדבר ביניכם לבין עצמכם, לפני השיעור או אחרי השיעור. במהלך השיעור אני מאוד מבקש לשמור על משמעת מינימלית. אנחנו הרבה, וזה אמור להפריע מאוד למי שרוצה לעקוב אחרי מה שאני מספר. אולי התרשמתם כבר מהרשימה, רשימת היצירות שתשמש לנו בסמסטר הזה. אנחנו נתחיל לפה ביצירה הראשונה שבחרתי בה. האודיסאה הוא ליתר דיוק השיר השישי באודיסאה. אני בכוונה דילגתי על האיליאדה, כי האיליאדה היא יצירה מאוד מעניינת, כמובן קצת יותר עתיקה מהאודיסאה, אבל אולי היא פחות סימפטית. היא מלאת אלימות, ואולי עדיף להתמקד במדגם אחר של יצירתו של אומרוס, מדגם יותר קשור להרפתקה אישית ולא לאפוס קולקטיבי. ובכן, כולכם כמובן מכירים את אומרוס, המשורר היווני הקדום, שכנראה חי בין 850 לפני הספירה ל-750 לפני הספירה, אם הוא בכלל לא דמות אגדית, נשמעו קולות שבכלל הטילו ספק על עצם קיומו של אומרוס,
בימינו אפשר להגיע לפשרה, אפשר להגיד שאומרוס הוא משורר אגדי למחצה, שמסמל את הפעילות של המשוררים המומחים בהעברת חומרים שבעל פה. כן? זאת שירה שבעל פה, שביום מן הימים הוא עלה בכתב. עכשיו, כנראה שאומרוס לא יכול היה להעלות את השירה הזאת שבעל פה לכתב, ולו רק בשל הסיבה שהוא היה עיוור. אתם יודעים שהוא היה עיוור על פי האגדה, ואולי האגדה הזאת משקפת מציאות, ואולי אפשר לייחס לעיוורון הזה משמעות נוספת, ולראות בעובדה שהמשורר האחראי על האפוסים האלה הוא עיוור, אפשר לראות בעובדה הזאת אולי קשר לעובדה שהשירה הזאת היא בעל פה, ואך ורק בעל פה, ורק בשלב מאוחר יותר היא הועלתה בכתב, היא נמסרה בכתב. אז צריך להתייחס לשירה הזאת כשירה מסכמת אולי תקופה ארוכה שבה השירה הועברה אך ורק בעל פה. ובכן, הייתי רוצה לרשום מלכתחילה את ראשי הפרקים של השיעור היום, וכל פעם שאני מגיע לסוף אחד מראשי הפרקים האלה, נעשה אתנחתא לשאלות, אם בכלל תהיינה שאלות. אני אתחיל ב... אולי אני, כדאי שאני אכתוב בצורה יותר, כן, באותיות של קידוש הלבנה, כי בעצם, כן, אז מיקום, קודם כל מיקום השיר השישי ביצירה, שזה חשוב מאוד, זה גם יסביר לכם מדוע בחרתי דווקא בשיר הזה. דבר שני, המימד האלוהי, האלוהים או האלילים או האלים משחקים תפקיד מרכזי ביצירתו של אומרוס בכלל ובאודיסאה בפרט. דבר שני, נקודה שלישית, האווירה המסתורית העוטפת את הפייקים, כולכם יודעים כבר מי הם הפייקים, אבל אולי לא הבנתם עד הסוף שהאנשים האלה לא בדיוק שייכים למימדים הנורמליים של האנושות הרגילה. אז אולי אני אקרא לפרק הזה רק הפייקים, בעצם פייקים ולא פייקים, אף על פי שצ'רניחובסקי בתרגומו הנפלא קרא להם פייקים, הוא היה אשכנזי אז פייקים, אבל בעצם זה פייקים, פייקים. גם דבר חשוב, המתח שבין התיאור הריאליסטי, תיאור ריאליסטי לכאורה של נערות המחפשות את הבגדים, המשחקות בכדור, המתרחצות בנער הנשפח לים, תיאור בוקולי, ריאליסטי, כמעט אינטימיסטי, אבל מאחורי התיאור הזה אולי מסתתרים מימדים אחרים, ובכן מתח בין התיאור הריאליסטי לבין רובד סמוי שדווקא לא כל כך קשור למציאות הטריוויאלית, אלא אולי להדרודים הנשמעים ממיתוסים אחרים, מיתוסים יוונים אחרים. תכף נראה בדיוק במה מדובר. הנקודה החמישית נוגעת לאמביוולנטיות של הנרטיב, נרטיב דו-פרצופי שלפעמים רומז בדיוק להפך לעומת המשמעות הגלויה. אז הייתי אומר אמביוולנטיות, דו-פרצופיות מסוימת. והנקודה השישית הקשורה לתפקידה של אתנה. אני בכוונה מתאים את השם של האלה, אתנה, כי ככה זה ביוונית עתיקה, אתנה, כן? התפקיד של אתנה
בתור אלא המשגיחה באופן אישי על גורלו של אודיסס או אודיסאוס. בתרגומו של צ'רניחובסקי, השם של אודיסאוס מופיע כאודיסס, אז מעתה אני אשתמש במוסכמה הזאת של צ'רניחובסקי. אגב, אני מקווה שהערכתם את היופי של התרגום הזה, כמעט שוכחים את אומרוס ורואים את דמותו בעלת השיעור קומה של המשורר הזה שבעיניי עולה בהרבה על המשורר הלאומי. ובסוף כל סוף, אם נגיע לסוף, אולי היחס בין אפוס, אפוס אתם יודעים מה זה אפוס, אפוס זה בעצם השם של הסוגה הספרותית שאומרוס משתייך אליה, ששירי אומרוס משתייכים אליה. אפוס זה בעצם שירת גיבורים ביוונית, זה השם היווני של שירת הגיבורים, לפחות מאז ימי אריסטו, שסיווג את הסוגות הספרותיות של האופק הספרותי שלו לשלוש סוגות, ביניהן הסוגה האפית, האפוס, שירת הגיבורים. ובכן, היחס בין האפוס להיסטוריה. כי אתם יודעים שמאחורי כל אפוס, מאחורי אפילו כל אגדה, מסתתר איזשהו גרעין של אמת היסטורית. ובכן, לפני שאני מתחיל להריץ את השיעור הזה על פי הנקודות האלה, הבנתם את הנקודות? זה יהיה כמובן יותר ברור כאשר אני אכנס לכל אחת מהן. אני רוצה לתת לכם עוד המלצה מתודולוגית. אני מודע לכך שלא כל הנוכחים פה קוראים את היצירה בעברית. שתדעו שבספרייה שלנו קיימים תרגומים לרוב היצירות, בעצם לכל היצירות שבחרתי ברשימת היצירות. כמובן קיימים תרגומים לאנגלית, נוחים, רבים, לפעמים יש רק לבחור בין כמה תרגומים אנגליים, תרגומים לצרפתית, לגרמנית, לאיטלקית, לספרדית, לרוסית, לצערי לא תמיד נמצא תרגום לערבית, כמובן שבאחת מהיצירות שלנו לא יהיה צורך בתרגום לערבית, כי האוריגינל הוא בערבית, חי בן יוקטן, לעת אבן תופייל, אבל לרוב הסטודנטים שמעדיפים לקרוא את היצירה בערבית, יכולים לחפש את זה אולי בספריות אחרות, או להסתפק בתרגום אנגלי. גם השאלה הזאת של הרב לשוניות של הקהל כאן עולה בנוגע למבחן. אתם יכולים להיבחן בשפה שתרצו ובלבד שאני אהיה מסוגל לקרוא אותה. אבל רוב השפות הנמצאות בדרך כלל באופק הלשוני של העיר הזאת נגישות אליי ואתם תוכלו להיבחן בשפה שתרצו. לא בהונגרית למשל, אבל בשפות אחרות. ובכן, אני מתחיל את השיעור, אני נכנס ממש אחרי הסטארטרים האלה, האנטיפסטים האלה, המזדס האלה, אם אנחנו צריכים לדבר ביוונית, אחרי המזדס האלה, אני נוגע לשאלה הפשוטה מאוד של המיקום. ולפני שאני נוגע לשאלה הזאת, האם יש שאלות לגבי ההנחיות הטכניות, מתודולוגיות שכרגע נתתי? הכל ברור? כן? אם יש בעיות, אתם יכולים לבוא אליי בסוף השיעור ואקווה לפתור אותן. אוקיי. המיקום של השיר הזה מתוך 24 השירים ביצירה. אז קודם כל, הערה היסטורית, החלוקה של האודיסאה, כמו גם של האיליאדה, לשירים, 24 בכל אחת מהן, היא חלוקה מאוחרת. היא בעצם באה מהיוזמה של אנשי אלכסנדריה, הקשורים לספרייה של אלכסנדריה, שרצו לשמר את המורשת הקדומה או את המורשת הקלאסית, וכדי להקל על הגישה ליצירה, הם פשוט חילקו באופן כמעט אריתמטי
את היצירות הרצופות האלה ל-24 שירים. אני מזכיר לכם שבאלף בית היווני קיימות 24 אותיות. זה מאוד פשוט, הם פשוט נתנו מספור על פי 24 האותיות של האלף בית היווני, בהתחשב לכך שהיוונית כמו העברית לא יודעת לספור אלא על ידי אותיות האלף בית, כן? אז זאת הסיבה של החלוקה, אבל בכל זאת יש איזושהי קוהרנטיות מעבר לאופן המלאכותי של החלוקה הזאת. למשל בשיר שלנו אנחנו רואים שהעלילה מתרחשת בין השעות הקטנות של הבוקר לבין שקיעת השמש. זאת אומרת יממה שלמה. רואים את השקיעה בשורה 48, את הזריחה, ואת השקיעה בשורה 321. זאת אומרת שהעלילה די קוהרנטית, והיא נכנסת למסגרת של יום, יממה. ארבעה השירים הראשונים מתוך 24 השירים של האודיסאה, מוקדשים לסיפור חיפושי טלמחוס, טלמחוס, אין הרבה מקום, אני מקווה שאתם רואים. האם האותיות האלה מספיק גדולות לשורה האחרונה? אתם רואים? סליחה? אהה, אוקיי, יופי. טלמחוס, בנו של אודיסס, יוצא בחיפושים אחרי אביו הנעדר. הנעדר, כן? הסיפור הזה תופס את ארבעה השירים הראשונים. אחר כך, הזום של המספר עובר לאודיסס, ואנחנו רואים את אודיסס בשיר החמישי, באי שממנו הוא לא יכול לצאת. האי של הנימפה קליפסו. קליפסו, כן? נימפה ש... מחזיקה את אודיסס בשבי במשך 7 שנים. מין מעגל כזה, 7 שנים. היא בעצם אוהבת אותו. והוא נענה לבקשתה של הנימפה קליפסו להיות המאהב שלה. במשך 7 שנים הוא מבלה את הזמן שלו עם קליפסו, אבל אל תחשבו שהוא מרוצה מזה. בסוף השיר החמישי אנחנו רואים כיצד בסופו של דבר קליפסו נהנית לבקשה של האלים לשחרר את אודיסס מהאי אוגיגיה ששמה מוזכר בשיר שלנו. אוגיגיה זה השם של האי שבו קליפסו מחזיקה את אודיסס בשבי, שבי אירוטי אבל שבי בכל זאת, ו מהאי אוגיגיה, בסוף השיר החמישי, אודיסס מפליג על רפסודה לכיוון אי אחר, אי בשם סחריה, האי שבה מתרחשת העלילה בשיר השישי, סחריה, האי של העם הפיאקי, פיאקי. בעצם באוריגינל, במקור היווני היוני של אומרוס, סחריה, שאני בכוונה מתאים כמילאל, נשמעת כסקריה, סקריה, סקריה, כן? אז נגיד שבעברית זה סחריה. בסחריה, עיר אי אחר, נמצאים הפיאקים, ואתם יכולים להעריך כבר את המעבר המתוחכם, מאי בודד שבו אודיסס, חייב לספק מינית את הנימפה קליפסו, לאי המאוכלסת על ידי עם מוזר, העם הפיאקי, אבל זה מעבר בסופו של דבר מאי לאי, מאי אוגיגיה לאי סחריה, סחריה, כן? האי של הפיאקים. אחר כך, אחרי השיר שלנו, בין השיר השביעי, עד השיר ה-13, אנחנו רואים את אודיסס
באי סחריה, האי של הפיאקים, כאשר הוא עסוק בסיפור הרפתקאותיו. מהשיר השביעי עד השיר ה-13, אודיסס בעצם עושה פלשבק, הוא חוזר אחורה ומספר את כל מה שהתרחש לפני שהוא נפל בשבי של הנימפה קליפסו. אז הם רואים את המבנה המתוחכם של העלילה. העלילה מתקדמת ובשלב מסוים היא חוזרת אחורה. כמו בסרט מודרני, כן? החל מהשיר ה-14, אנחנו רואים את העלילה מתחדשת, ואודיסס בעזרת הפיאקים חוזר לאי שלו, עוד אי, איתקה, אתם מכירים את השם של איתקה, היא הפכה להיות כמעט שם כללי, לציין את היעד המבוקש, איתקה, והמעבר לאי השלישי הזה, שהוא גם המולדת של אודיסס הגולה, איש רב התלאות, כפי שתרגם טנצ'ניחובסקי את כינוי היווני פולוטלס, כן? איש רב התלאות חוזר למולדת, ובמשך שער העלילה, מהשיר ה-14 עד השיר ה-24, הוא עסוק בכיבוש מחדש של האי, ובחיסול המחזרים אחרי פנלופה, מבקשי יד פנלופה, שמחשיבים אותו למת, ובעצם מתנהגים בממלכה של אודיסס, כאילו אודיסס כבר קבור או טבע בים. אז אתם מבינים את החשיבות האסטרטגית של ההגעה של אודיסס לאי הפיאקים. האי של הפיאקים היא בעצם האי שמאפשר לשבוי באי של הנימפה קליפסו, לצאת מהאי הראשון ולהגיע לאי השלישי, שהוא בעצם היעד האמיתי שלו, כן? היעד האמיתי שלקח לו 10 שנים כדי להגיע אליו. אני מזכיר לכם שמלחמת טרויה ארכה 10 שנים, ואחר כך החזרה של הגיבור למולדת שלו איתקה נמשכה 10 שנים נוספות. בשלב שלנו, בשלב של הגעתו של אודיסס לאי סחריה, אנחנו נמצאים בשנה השמינית מתוך 10 השנים שלקח הסיפור הזה של החזרה, חזרת הגיבור לאי שלו, לאיתקה. האם הכל ברור מבחינת המיקום של השיר השישי מתוך 24 שירים שמהווים את האודיסאיה? בסדר? אפשר לעבור לנקודה הבאה? כן. לא, השנה השמינית, לא התחנה השמינית, השנה. כן, כן. שבה מתרחש השיר? כן. מתי? אחרי 10 שנים כבר? המלחמה נמשכה במשך 10 שנים. אחר כך עוד 10 שנים כדי שהגיבור אודיסס יחזור, כן? בסופו של דבר, האיש הזה נעדר 20 שנה כמעט, 18 שנה מהאי שלו, כן? הוא קצת הזדקן בינתיים, אבל לא כל כך, אם לוקחים בחשבון שהוא בטח יצא די צעיר מהאי שלו כדי לרבוש את טרויה. אז הוא בגיל ה-40 שלו, משהו כזה. אוקיי. שמינית, שמינית. 10 שנים למלחמת טרויה, פלוס שנה אחת של נידודים עם הצוות שלו ברחבי הים התיכון. אחרי השנה הראשונה כל הצוות טבע, והוא נמצא לבד עם קליפסו באי הבודד הזה. אפשר להשתגע בעצם להיות בחברה של נימפה, בת תמותה, בת על מוות, בת על מוות במשך כל הנצח, כן? אני מבין את אודיסס שרצה לברוח מהאי אוגיגיה כדי להימנע מלבלות את הנצח עם אותה הנימפה, כן? אז אפשר להבין אותו. מה גם שהוא אהב את אשתו פנלופה, מה זה טבעי מאוד. אודיסס, בסוגריים אני אומר את זה, הוא בן אדם. הוא לא גיבור המעורב, ממוצא מעורב, אלים אנשים, הוא בן אדם ב-100%. והאהבה שלו לאישה
לאשת בשר ודם, בת התמותה, פנלופה, משקף דווקא את השיוך של אודיסס לזן האנושי. הוא לא רוצה להפוך לאליל או חצי אליל, כן? אז אני דווקא, זה נותן לי קפיצת, כאילו קרש מקפצה אידיאלי לסוגיה הראשונה, שהיא הטשטוש היחסי בין האלוהות לאנושות ביצירתו של אומרוס ובעיקר בשיר הזה. אנחנו רואים, קודם כל, שהגיבורים האנושיים הרבה פעמים מכונים על ידי תארי לוואי. והתארים האלה הרבה פעמים מדגישים את העובדה שהם שווה ערך לאלים. למשל, מדובר על נאמר על אביה של נאוסיקה, או נפסיקה, כפי שקרא לה צ'רניחובסקי, שהוא אדומה בחוכמתו לאלים. כדי להגיד שאלקינואוס, אביה של נפסיקאה, או נפסיקאיה, חכם מאוד, לא אומרים שהוא סתם חכם מאוד, אומרים שהוא דומה בחוכמתו לאלים. כדי לדבר על אביו של אלקינואוס, סבא של נפסיקאיה, אומרים עליו שהוא איש אלוהי, כן? אז כל המערך של תארי הלוואי מדגיש את העובדה שבני האדם יכולים מאוד להידמות לאלים בתכונות שלהם, כמו חוכמה, גבורה, יופי וכן הלאה. אבל זה לא רק בתחום הכינויים תארי הלוואי שיכולים להיראות כתוספות מלאכותיות. הנטייה הזאת לטשטש את הגבולות בין האלוהות לאנושות באה גם לידי ביטוי במשך העלילה, כאשר רואים שהדמויות הפועלות הרבה פעמים משוות את בני הדו-שיח שלהן לאלים. או לפעמים השוויון הזה, ההשוואה המחמיאה של האדם לאל, בא מפי המספר. למשל, כשאתנה רוצה לדרבן את נפסיקאיה לצאת מהעיר כדי לחבס את הבגדים. דבר שכמובן יביא למפגש הפרובידנציאלי עם אודיסס, הרום שכרגע הגיע עם הרפסודה שלו לחופי סחריה, כדי לדרבן את נפסיקאיה לצאת לפיקניק, פיקניק שימושי כזה עם כביסה, פיקניק, משחק כדור ורחצה, כן, כל זה, ארבע פעילויות, כדי לדרבן אותה, כמובן שהמטרה העיקרית היא הכביסה. זה מאוד חשוב לחבס בגדים, בעיקר בחברה אצילית כמו זאת של הפייקים. הדבר התמוה מאוד הוא שבת מלך צריכה לטפל בכביסה, אבל אנחנו בעולם מאוד קדום, יכול להיות שהעולם ההוא היה שוויוני יותר התקופות המאוחרות יותר בתולדות יוון. ובכן, כדי לדרבן אותה, היא לא אומרת לה באופן חזותי שהיא צריכה לצאת לדרך, היא משתמשת בכל מיני תיווכים. קודם כל, היא אומרת לה את זה בחלום. דבר שני, היא אומרת לה את זה לא בתור האלה אתנה, אלא בתור דמות של חברתה בת דימס, חברה אלומת שם, שאנחנו יודעים שהיא הבת של דימס, יורד הימים, כן? האישה הזאת, הנערה הזאת, ידועה כיפת תואר, ואנחנו רואים פה דבר מעניין. כשם שבני האדם מתקרבים למימד האלוהי על ידי כל מיני כינויים, כך גם האלים יכולים בקלי קלות להפוך, ולו רק לרגע, לבני אדם. למשל, אתנה
בתיווך החלום, לובשת את הצורה של החברה של נפסיקאיה, כדי לא, כנראה, כדי לא להבהיל את נפסיקאיה, כי הופעת אל בחלום עלולה אולי להבהיל את מי שחלם, חלום כזה. אז יש פה עניין המצביע על כך שהאל או האלה יכולים בקלי קלות להיכנס לגוף או לדמות של האדם. דבר שני, פעמיים במשך העלילה הודגש שנפסיקאיה, הנערה היפה, דומה לאלה ארטמיס, לאלה ארטמיס, שהיא בעצם הבת של אפולו, ופעם אחת כמובן הדבר הזה נאמר בשם המספר, כן? נאמר על נפסיקאיה שהיא בשורה ה-16, שהיא דומה לאלות בקומה ובתואר, ופעם אחרת אנחנו רואים שהמחמאה הזאת שנעוצה בהשוואת נפסיקאיה עם ארטמיס באה מפי אודיסס עצמו בשורה 102, כן? סליחה, זה בא מפי המספר בינתיים. אומרים על נוסיקה שהיא דומה לארטמיס, השמחה אל החיצים, הגולשה מהרים, הררי טייגטוס הרמים, או סי ארימנטוס, כי תגיל בצודה חזירי בר ואופרי הצבעים הקלים, ואיתה כל נימפות השדה, בנות זאוס האוחז באגיס, אגיס זה המגן, המאגי של האל, אל האלים, כן? מין מגן שהוא לפעמים משתמש בו כדי להבהיל את האויבים שלו. יחד תשחקנה את צחוקה לשמחת לב, לטו, הורתה, לטו האם של ארטמיס ושל אפולו. זאת אומרת, המספר לוקח את היוזמה להשוות את נפסיקאיה בין נערות הליווי שלה, סליחה, נערות הליווי, בין הנערות המאהבות את הליווי שלה, היא משווה את נפסיקאיה עם ארטמיס, משום שכשם שנפסיקאיה מוקפת בנערות יפות, שאומנם יפות אבל קטנות ופחות יפות ממנה, כך גם ארטמיס מוקפת באלילות זוטרות, הן הנימפות, וכאן אנחנו רואים שוב פעם את ההגבלה הנפלאה הזאת בין עולם האלים לבין עולם האנשים, בני תמותה. עוד השוואה כזאת מפי אודיסס הפעם בשורה 149-152. גברתי, אכלה פנייך, ומי את, בת אל או בת אדם, אם מבנות אלים גם את, היושבים ברחבי שמיים, הנך ארטמיס, האלה בת זאוס הגדול באלים, יען לה דמתה קומתך וכתורה תורך ליופי. אתם רואים, שלוש פעמים במהלך השיר הזה, נפסיקאיה הושוותה עם ארטמיס. עוד מעניין הוא שגם נפסיקאיה, כשהיא רואה את אודיסס, אחרי שהאלה אתנה שפכה עליו את החן, על ראשו ועל כתפיו, היא אומרת בפירוש שאודיסס דומה לאליל. היא אומרת, תחילה לי נראה מכוער, ויהי בשורה 242, תחילה לי נראה מכוער, ויהי בעיני כאחד האדם, אתה הוא נדמה לאלים היושבים במרחב השמיים, ללוואי מינו האלים כמו איש לבעל נעוריי, גבר אגר פה איתנו, האומר פה לגור כל ימיו. אתם רואים, יש פה משחק של דמיונות שמאפשר לגשר את הפער בין עולם האלים לעולם האנשים. לא רק בין
אינדיבידואלים, בין יחידים, אפשר לראות את המאבק, המנגנון הזה שמנטרל את הפער בין האלים לאנשים. גם מבחינת המרחב, אפשר להגיד שהמרחב של האי סחריה הוא מרחב הדומה מאוד למשכן האלים, הוא האולימפוס. האולימפוס, המקום האגדי שבו יושבים האלים בני על מוות, דומה מאוד לסחריה, או יותר נכון, סחריה דומה מאוד לאולימפוס, ולא רק בשל העובדה ש... כמו האולימפוס, שלא יודע שערות ולא סופות ולא חזיזים. אתם מכירים, אתם רואים את ממש בהתחלה את התיאור של השלווה הנצחית העוטפת את אולימפוס, את האולימפוס משכן האלים, בשורה 43, משכן האלים זבול עד, אין רוחות וחזיזים, ואין מטר לרטיב הקטלים, ואין שלג לחסות עליהם, אך... אתר, אתר זה השם של האוויר האלוהי שעוטף את האלים, אתר נמתח ואין אב ואין ענן, אך אורות צחצחות נשפחים, שם אלוהים מאושרים, מבלים ימיהם בנעימים, שמה רחקה אתנה כי אתנה כי יעצה עצה לנערה. אז יש פה תיאור אידילי של מקום המוגן מכל תנאי מזג האוויר. זה מקום נצחי, מעבר לאנושות, מעבר לתנאים של ההפסד והבריאה. ובאופן מאוד מוזר, האי סחריה מתואר כמקום שהאנשים לא מגיעים אליו. מקום מוגן, כש... חושבים, מתלבטים לגבי הזיהוי של הזר הזה, הנוכרי, האם הוא בן אלים או האם הוא בן אדם, באשרה שהוא בן אדם, האשרה הזאת מעוררת פליה, כי אף בן אדם לא מתקרב לאי סחריה. אתם מבינים כבר את המוזרות שעוטפת את המקום הזה ואת תושביו, משום שכנראה שיש משהו משותף, בין המשכן האלוהי לבין המשכן הכמעט אלוהי הזה של הפאקים. האי הזה שבו אלקינוס המלך בשורה 309 מתואר כישמח את ליבו ביין וכאחד מבני האלמוות. הוא שותה יין כאחד מבני האלמוות. אתם יודעים שבני האלמוות, האלים, ככה קוראים להם היוונים, אתנתוי, בני האלמוות, מתוארים כיצורים השותים את היין הקדוש, שהוא לא יין, הוא בעצם יין אלוהי, הוא נקרא נקטר. שום קשר עם הנקטר של פריגת. נקטר של פריגת משתמש כמובן בשם הזה נקטר. אגב, המומחים באטימולוגיות אודו-אירופיות הגיעו למסקנה שנקטר, מבחינת המקור האודו-אירופי של היוונית, משמעו על מוות, נקטר. וזה בעצם משקה שהוא מעניק את התכונה הזאת של על מוות למי ששותה אותו. אז האלים מתוארים כמסובין ששותים, שמסמכים את ליבם בשתיית הנקטר, כך גם אלקינוס משול לאל השותה את הנקטר עם הבדל קטן, במקום נקטר הוא שותה סתם יין. כן? אז אתם רואים פה את המגמה הזאת לטשטש את הגבולות לא רק בין האלים לאנשים, אלא גם בין המרחב האלילי, האלוהי, האולימפוס, לבין סחריה, היא שכנראה יכולה להיחשב מקום מגי, מקום לא טבעי, מקום על טבעי, אולי איזשהו מרחב ביניים בין המרחב האנושי לבין המרחב האלוהי ממש. אמרתי לכם שהאנשים הרבה פעמים נדמים לאלים, אבל האלים כמובן נדמים לאנשים. כבר הזכרתי את הדמיון המזדמן של אתנה לבת דימס, החברה של נפסיקאיה. כדאי גם להזכיר שכמו בן אדם, אתנה לא
חסונה מפני רגשות אנושיים. היא פוחדת. ממי היא פוחדת? מהדוד שלה. מי הוא הדוד שלה? פוסיידון. האל של הים, אל הים, שבעצם הוא האויב של אודיסס. כל הבעיות של אודיסס שמתמהמה לחזור למולדתו ושלוקח לו 10 שנים עד שהוא חוזר לאיתקה, כל זה נובע מהעובדה שפוסיידון נשבע באפו למנוע את חזרתו של אודיסס. וכבן אדם הסובל מפחדים, אתנה מאססת והיא צריכה להימנע, להופיע בגלוי, משום שהיא פוחדת לעורר את הזעם של הדוד שלה, פוסיידון. אני מזכיר לכם שפוסיידון הוא האח של זאוס, ושאתנה היא הבת של זאוס. אז כל זה נשאר במשפחה, אנחנו בעצם במשפחה קדושה כזאת, שבה האחיינית פוחדת מהדוד שלה. אתם מבינים, יש פה דבר שקוראים לו בדרך כלל אנתרופופתיה, לא אנתרופומורפיזם, לא דמיון גופני של האל לאדם, אלא דמיון פסיכולוגי של האל לאדם. האל היווני סובל מכל החולשות שבני האדם סובלים מהן, הוא חשוף לפחדים. היא פוחדת מהדוד שלה. אנתרופופתיה. אנתרופופתיה במשמעות של פאטוס. פאטוס ביוונית זה רגש. כמו פאטוס, כן? כשאומרים פאטוס, זה אומר בעצם התרגשות, כן? רגש, מוגזם. אנתרופופתיה זה בעצם הדמיון הזה של הרגש האלילי לרגש האנושי. אז אתם מבינים את המשחקים האלה שמקרבים את האנשים לאלילים ואת האלילים לאנשים. כאשר אני מדגיש את זה בהדגשה מאוד חזקה, אודיסס מצטיין בכך שהוא אנוש, 100% אנוש. בניגוד לאכילס למשל, אכילס חצי אל, אתם יודעים את זה, שהאם של אמו של אכילס היא אלת הים תטיס. ודווקא אנחנו רואים פה גיבור אלטרנטיבי, גיבור שאולי אינו גיבור, משום שבהגדרה המסורתית של גיבור, גיבור כדי להיות גיבור צריך בעצם להשתתף באיזשהו מוצא אלוהי. במקרה של אודיסס הדבר הזה לא מתקיים, התנאי הזה לא מתקיים, הוא גיבור שאינו ממוצא אלוהי. וזה דבר מאוד מעניין, אולי זה מה שעושה את האודיסאיה מעניינת הרבה יותר מהאיליאדה הקדושה מכל מיני אלים. באודיסאיה יש אמנם אלים, אבל האלים האלה יותר אומנים, ויש הרגשה שהם מדברים עם האדם בגובה עיניים. האם יש שאלות בנוגע לשאלה, לנקודה הראשונה הזאת? כן. כן. זה בדיוק מה שאני אומר. מבחינת התכונה שלו, הוא יכול להידמות לאל, להיות משול לאל, בזכות האומנות של המשורר, שלוקח את היוזמה לגשר את הפער בין האנושות לאלוהות. אבל מבחינת הפדיגרי שלו, הוא סתם בן אדם, כן? הוא בן אדם רב תלאות, שסובל הרבה. הוא לא איזה גיבור שיכול לזכות אחר כך לחיי נצח. עוד גיבור כזה שזוכה לחיי נצח. אתם זוכרים את הרקלס, הרקולס, כן? הרקולס הוא חצי גיבור, חצי בן אדם וחצי אל. ובסופו של דבר, אחרי שהוא נשרף על המוקד, הוא עולה לאולימפוס והופך לאל לנצח נצחים. לא כך אודיסס. האמביציה, היומרה היחידה של אודיסס זה לחזור הביתה. כן? הוא בן אדם פשוט. אוקיי? הוא גם לא מלך גדול. איתקה, צריך לקחת בחשבון שאיתקה, הממלכה שלו היא ממלכה קטנטונת. אוקיי. אז אם אין שאלות נוספות,
אני עובר לנקודה הבאה. אין שאלות נוספות? בסדר? אני עובר לנקודה הבאה. אני רוצה להתמקד קצת בפייקים האלה. הפייקים הכל כך מעניינים משום שהם מסתוריים. כל דבר מסתורי הוא מעניין. אז קודם כל, דבר שמעורר כבר את הסקרנות של הקורא. בתחילת השיר נאמר לנו שפעם הפייקים גרו במקום אחר. באיזה מקום? ליד הקיקלופים. אתם זוכרים מי הם הקיקלופים? האנשים המפלצתיים האלה, בעלי עין יחידה, שמתוארים כטורפי אנוש, קניבלים. אגב, הקיקלופים מופיעים באודיסיאה במקום אחר. אפשר להגיד שכל השיר התשיעי מוקדש לתיאור של המאבק של אודיסס וחבריו נגד הקיקלופס, פוליפמוס, שבעצם מתואר כטורף אדם, ואתם זוכרים מה קרה, הם נטרלו אותו, הם תקעו את העין שלו בבזנת בוער. אז יש פה דבר מאוד מעניין, שלפני שבכלל אנחנו שומעים את הסיפור של המאבק של אודיסס וחבריו נגד הקיקלופס, אתם יודעים שכפי שהזכרתי, הסיפור הזה נמצא בסיפור הממוסגר, בפלשבק, כאשר אודיסס מספר את כל תלאותיו והרפתקאותיו לפייקים. אז לפני בכלל שאנחנו שומעים את סיפור הרפתקאות בפלשבק, אנחנו רואים איזשהו רמז למפלצות האלה, כאשר נאמר שהפייקים עזבו את המקום שלהם המקורי, מפאת האיום שאיבו הקיקלופים. הנה, בשורה הרביעית. והם הגרו לפנים בהיפריה רבת הקרים, קרובים אל עם הקיקלופים, אל אנשי העתק והזדון, אשר אשקום, כי היו עולים על אלה בכוח. הוציא אותם משם נפסיטוס, האיש האלוהי, לגור בסחריה, וארחק מאדם נפסיטוס. מלומדי חרושת. אתם רואים, יש פה כבר איזשהו רמז למיתוס אחר. איפריה סחריה. אתם יודעים שלפני כמה עשרות שנים האנשים לא אהבו אגדות. אנחנו עכשיו חיים, למרבה המזל, בעידן שמאוד אוהב אגדות. לפני כמה עשרות שנים, לפני כ-60-70 שנה, שנו אגדות. חשבו שהאגדות זה דבר ילדותי. לא הבינו שהאגדות זה הדבר היפה ביותר בספרות. וקמו אנשים קצת מוגבלים שרצו בכל מחיר לאתר את איפריה, המקום המקורי של הפייקים, ואת סחריה על המפה. וצרפתי אחד בשם ברר, שניסה לזהות כל מקום המוזכר באודיסיאה, שזה דבר מאוד טיפולי, מטופש, משום שהאודיסיאה עוסקת בחומר מיתי, אז מדוע למקם בהכרח מיתוס, כן? אז האיש הזה חשב שקליפסו נמצא איפה שהוא מול חופי מרוקו, ושסחריה נמצאת בקורפו בת ימינו, כן? קרקירה. הוא גם הרחיק לכת וטען שאיפריה, המקום שעזבו הפייקים, היה איפשהו באזור נאפולי. אז אתם רואים, לנו, אנשי המודרנה או הפוסט-מודרנה או הפוסט-פוסט-מודרנה, לא חשוב לדעת איפה היא סחריה. חשוב, לעומת זאת, לדעת שסחריה זה מקום מיתי, והזיקה הזאת למיתוס או למיתוסים, יותר נכון, ליער של מיתוסים, בא לידי ביטוי על ידי האזכור מלכתחילה, ממש בשער השיר, האזכור של הפרהיסטוריה, הטרום-היסטוריה של הפייקים, שפעם היו גרים במקום אחר והגרו למקום הנוכחי, מקום הרבה יותר טוב, כי הוא נמצא הרחק מהמפלצות, מהקיקלופים. דבר מאוד מעניין גם כן, ולצורך העניין אני אצטרך
לרמוז למקום שלא נמצא בשיר, תסלחו לי, אבל זה לפעמים נחוץ, כדי לחבר בין השורה הראשונה, השורה הראשונה שמתאר את שנתו של אודיסס, ככה נם שם את שנתו. ככה נם שם את שנתו. תרשמו היטב שמיד אחרי הגעתו לאי סחריה, נופלת על אודיסס תרדמת אלוהים. שרק הצעקות של הנערות המשולות לנימפות יכולות בעצם להוציא את אודיסס ממנה. כן? וכאן אני מצביע על מקום שלא נמצא בשיר השישי. הוא נמצא בתחילת השיר ה-14. אחרי שהפיאקים בטוב ליבם, הסיעו את אודיסס מהאי שלהם, סחריה, לאי של אודיסס, איתקה. הם הסיעו אותו באוניות שלהם, הם ידועים כיורדי ים, הם הסיעו אותו והם פשוט זורקים אותו על חופי איתקה וחוזרים הביתה. עכשיו, צרפתי אחר, הרבה יותר אינטליגנטי מברר, בשם ורנון, שם לב שפעמיים אודיסס נרדם. פעם אחת כשהוא מגיע לאי סחריה, ופעם אחרת במעבר הימי מן האי סחריה לאי איתקה. אוקיי? יש בעיה? התרדמה הזאת, פעמיים, תרדמה מאוד עמוקה, בעיני ורנון, מצביעה על איזשהו אוניברסל באגדות העם. כל פעם שהגיבור נופל לתרדמה עמוקה, אפשר בעצם לחשוב שמדובר במצב הדומה מאוד, ולו רק מבחינה סמלית, למוות. זאת אומרת שכדי לעבור אל תחום הפיאקים, אודיסס נאלץ לנום את שנתו. וכדי לצאת מממלכת הפיאקים על ידי האונייה שבה הוא הוסעה לאי שלו איתקה, הוא גם כן חייב להירדם עמוק עמוק. ומאוד מעניין שההגבלה בין שתי התרדמות האלה מודגשת על ידי התגובה של אודיסס כשהוא מתעורר. כל פעם, בפעמיים האלה, אודיסס מתעורר ומתלונן, משמיע את זעקתו. הוא אומר, לאן הגעתי? לאנשים רעים, או אולי אנשים טובים, אבל שימו לב שהתגובה שלו הראשונה היא פסימית. הגעתי לעוד אנשים רעים. וכשהוא מגיע לאי איתקה, כשהוא זרוק על חופי הים באיתקה, התגובה שלו הראשונה היא בעצם חוסר יכולת לזהות את האי שלו. והוא אומר, לאן הגעתי? לאנשים רעים? הוא קוטר כזה, כן? טוב, אפשר להבין אותו, הוא הסתובב איזה 8 שנים בכל אזור הים התיכון, הוא קצת עייף מהנידודים האלה, ובפעמיים האלה, כל פעם שהוא מתעורר, הוא אומר, לאן הגעתי? לאנשים רעים? בעצם לא, הם טובים. בעצם זה האי שלי, כן? אבל תשימו לב שההתעוררות מהתרדמה העמוקה הזאת תמיד מלווה בפחד הזה מלכתחילה, כן? עוד הגעתי למקום מסוכן עם אנשים רעים, כן? או עם מפלצות, או עם קניבלים, קיפקלופים, אני יודע מה. מה שחשוב כאן זה לראות שהמבנה הזה של מעבר הגיבור מממלכת החיים לממלכת המתים וחזרה, זה העיקר, כי אין שום דבר מקורי במישהו שעובר מממלכת החיים לממלכת המתים. זה הדין של כולנו. אבל מי שחוזר אחר כך לממלכת החיים, זה הרבה יותר מקורי ומעניין. ואתם יכולים למצוא את זה בכל מיני אגדות עם. בין יפן לאיים הבריטיים, כן? למשל, לנסלוט מגיע לממלכה מוזרה, שהיא כמובן יכולה להיחשב ממלכת המתים. יש פה
כנראה רמז לכך שהפייקים הנמצאים בסחריה אינם נמצאים בין החיים. ומה שיכול לאשש את ההשערה הזאת זה שבעצם הם כנראה נפלו קורבן לאכזריות של הקיקלופים. מכאן אולי האזכור של הקיקלופים. הקיקלופים לא כסתם איזה אזכור לצורך האירודיציה כדי להגיד שפעם הפאקים היו באיפריה. יש אולי תפקיד מאוד מהותי באזכור הזה שהפאקים קרו באיפריה. אולי זו דרך להגיד, הם חיו באיפריה ומתו שם. ואחר כך התגלגלו למקום שהוא מוגן מפני כל השערות של החיים, מקום שדומה מאוד למקום של האתנטוי, של בני האלמוות, למקום שקוראים לו אולימפוס, כן? המקום של האלים. אז אתם רואים פה שכדי לחזור לאיתקה, אודיסס נאלץ לעבור בממלכת המתים, אבל לא ממלכת מתים רעה, ממלכת מתים טובה, שהכל שם הרמוני וטוב, הכל קצת חלומי, אונירי, כמו בחלום, חלום טוב, לא חלום רע, ושם בעצם יכולה להתבצע, יכול להתבצע המעבר חזרה לאיתקה. ואולי אפשר להרחיק לכת ולחשוב שכאשר אודיסס אחרי 10 שנים, 8 שנים בעצם, חוזר לאיתקה, הוא חוזר כמעט בתור רוח רפאים. כן? הוא לא בדיוק רוח רפאים, אבל מבחינת הערך הסמלי של אגדות העם, חזרתו של הגיבור אחרי 8 שנים, כמוה כחזרה של רוח רפאים. אתם יודעים שבשפות מסוימות, רוח רפאים, המילה לרוח רפאים היא חוזר. כדי להגיד רוח רפאים אומרים חוזר, כן? אז אם רוח הרפאים נתפסת כחוזר, כחוזרת, למה שלא לחשוב שהחוזר הוא בגדר רוח רפאים? ואולי כל זה נובע מזה שהוא עבר בממלכת המתים באי הפיאקים בסחריה, מקום יותר מדי יפה כדי להיות אמיתי. אוקיי? טוב, זה כמובן, זאת קריאה, קריאה המבוססת על סממנים ברורים בטקסט, אפשר להרער עליה, אבל תדעו שהקריאה הזאת קיימת ושהיא הוצאה על ידי ורנו שמסמל, מייצג את הזרם הסטרוקטורליסטי. הסטרוקטורליסטים שבעצם הוא יישם את המתודולוגיה שקלוד לוי שטראוס השתמש כדי לחקור את האינדיאנים באמזוניה, ורנו השתמש באותם הכלים האנתרופולוגיים כדי לחקור טקסט ספרותי עתיק, קדום אפילו, לא רק עתיק אלא קדום, האודיסאה, וכדי לראות בטקסט הזה לא רק יצירה ספרותית מתורבתת, אלא עיבוד של אגדות עם מאוד עתיקות, שבהן באות לידי ביטוי כל מיני פנטזיות, בין היתר הפנטזיה של האיש העובר מממלכת החיים לממלכת המתים וחזרה, בתור חוזר או אולי בתור רוח רפאים. האם הדברים האלה ברורים בינתיים? כן? כן. לכאורה, 8 השנים הראשונות של הרפתקאותיו של אודיסס... המבנה סטרוקטורליסטי. האסכולה הסטרוקטורליסטית, טוב, כיום אנחנו חיים בעידן פוסט-סטרוקטורליסטי, זה חבל, כי הסטרוקטורליסטים היו אנשים מאוד מסודרים. הסטרוקטורליזם בעצם מנסה לנתח מערכות בצורה של מה... מערכת של ניגודים בינאריים, כן? זה בעצם החידוש הגדול של קלוד לוי שטראוס, כאשר הוא חקר איזשהו שבט אבוד ביערות הגשם באמזוניה. אחר כך ורנו חשב שאין סיבה לחשוב ש... היוונים הקדומים שחיו בתקופה של אומרוס או לפניו, מסביב למאה השמינית לפני הספירה, אין סיבה לחשוב שהם היו יותר אינטליגנטים מהאינדיאנים החיים ביערות הגשם באמזוניה, והוא יישם את אותם הכלים,
כדי לנתח את המיתוסים שבעצם הם אגדות עם. אתם יודעים שביוונית מיתוס היא בעצם מילה המסמנת אגדת עם, כן? כשאומרים מיתוס זה רק אגדת עם, לא יותר מזה ביוונית, כן? אולי בשפות המודרניות המילה מיתוס לבשה משמעויות אחרות, אבל מבחינת היוונית כשאני אומר מיתוס אני אומר סיפורי סבתא. ובכן, ורנו יישם את הכלים האלה כדי לנתח את סיפורי הסבתא שהועלו בכתב או שהועברו בעל פה בתקופה של אומרוס ואחריו. אוקיי? האם זה ברור? זאת נקודה חשובה. עכשיו, אחרי כל מה שאמרתי לכם, תנסו לקרוא מחדש את השיר השישי, ותראו שהמודל הזה די מתלבש על הטקסט, ושבאמת הפאקים האלה יותר מדי טובים ונחמדים כדי להיות אמיתיים, או יותר מדי טובים ונחמדים כדי להיות בגדר אנשים חיים. הם בטח שייכים למימד אחר, למציאות מקבילה, מוות. אוקיי? והתרדמש הכפולה של אודיסס בכניסה לממלכת הפאקים וביציאה ממנה, מאששת את ההשערה הזאת. כן, שאלה שם? כן. לא אל, אלא מלך הפאקים, נפסיטואוס, שהוא אביו של אלקינואוס, הוא אביה של נפסיקאיה. אתם יכולים להעריך, אגב, את השם, את האנתרופונימיה הזאת, לסבא המייסד את הממלכה בסחריה, קוראים נפסיטואוס, שמשמעו המילולית היא מהר, מהיר כמו אונייה. לבן קוראים אלקינואוס, ולנכדה נפסיקאיה. פעמיים בשם הסב ובשם הנכדה רואים את המרכיב נפסי, נאוסי ביוונית עתיקה. צ'רניחובסקי היה רוסי, אז הוא ביטא את הדבר הזה כמו שביטאו אז בעברית של ימיו את המילה אוטומוביל כאפטומוביל, כמו ברוסית, כן? אז הוא לא קרא לנאוסיקאה, נאוסיקאה, הוא קרא לה נפסיקאיה. יש פה שמץ של מבטא רוסי. עכשיו, נפסיקאיה, המשמעות המילולית של נפסיקאיה מאוד מוזרה. זה לא למבחן, זה רק לסקרנות אישית. המשמעות של נפסיקאיה ביוונית היא שורפת אוניות. עכשיו, יש לנו אפיזודה באיליאדה דווקא של שריפת אוניות, כאשר אקטור, הגיבור של טרויה, יוצא מהעיר הנמצאת במצור, ורוצה, ודווקא מצליח, לשרוף כמה מאוניות היוונים. אז יש פה רמז מוזר, שהשם של הגיבורה הזאת, שלא קשורה בכלל למלחמה, היא דווקא מאוד אשת שלום, קשור לאפיזודה אלימה מאוד באפוס הראשון, באיליאדה. מדוע? אי אפשר לדעת, אבל מה שחשוב לנו לצורך העניין במסגרת הלימוד את השיר השישי, זה לראות שנפסיקאיה או נפסיקאה נושאת שם שרומז לפעילות של הפאקים כיורדי ים. אוקיי? ולא פלא, אגב, שיורדי הים האלה הקימו מקדש לפוסאידון, כמובן. פוסאידון, שהוא כמובן האויב האישי של אודיסס. אז הוא נוחת באי שנמצא בו מקדש מפואר לאל שכל כך רוצה את רעתו, מבקש את רעתו. אם אין שאלות נוספות, אני אעבור לנקודה השלישית. איפה אנחנו עם הזמן? אוקיי, יש זמן. אנחנו בשאיפה נכסה את כל הסוגיות. ואם לא, זה בסדר גמור. אנחנו נסתפק בסוגיות שנגעתו. כן? כן? מסיבה מאוד אנקדוטית. אודיסאוס וחבריו, או יותר נכון, החברים של אודיסס, אודיסס הוא בעצם הרבה יותר חכם מחבריו, ארגו את השברים המוקדשים לאל פוסאידון. והוא לא סלח את הדבר הזה, כן? רק בגלל זה. הם ארגו פרות קדושות, או יותר נכון, שברים מוקדשים. הייתה עוד שאלה? כן? מה הפאקים האלה, חוץ עם אודיסאוס ומתעניינים, אף אחד לא בא איתם במגע?
הם לא מוזכרים במקום אחר. אין לנו שום הוכחה לכך, שום הוכחה לכך שסחריה ואיתקה קרובים זה לזה. אני אגיד לכם, ברר הצרפתי הטיפש, שרצה למצוא כל דבר, לאתר כל דבר, ברר היה משוכנע שאיתקה, איתקה קיימת, כן? היא אחד מהאיים היונים, לא הרחק מקורפו, ודווקא משום שהוא רצה בכל מחיר שאיתקה יהיה קרוב, תהיה קרובה לקורפו, לסחריה, הוא זיהה את סחריה בקורפו. אבל זה כמובן מאוד נאיבי, בעיקר אם הולכים אחרי ורנו ורואים את המעבר מממלכת הפייקים לאיתקה, כמעבר מממלכת המתים לממלכת החיים, חזרה, כן? אין יותר, אין דבר יותר רחוק מממלכת המתים, נכון? אז להגיד שאיתקה וסחריה הם קרובות, זה בעצם לנטרל לגמרי את המימד האל-טבעי הזה, שמתפקד כתפר בין העולם הנורמלי, פחות או יותר, שבו מתרחשות הרפתקאותיו של אודיסס, לבין העולם האוטופי, האידיאלי, המתוקן, המושלם, וכמעט יותר מדי מושלם של הפייקים. שלמות כזאת לא יכולה שלא לעורר דאגות מסוימות. כן. כן. אחת מהתחנות הראשונות של אודיסס וחבריו, זה לא יהיה למבחן, אבל רק שתדעו שפוסידון שונא את אודיסס, למה הוא שונא את אודיסס, סקרנותכם מאוד מכובדת ואני מספק אותה, אחת מהתחנות הראשונות של אודיסס וחבריו היא המקום הזה שבו החברים הטיפשים של אודיסס שוחטים כמה מהפרים או השברים המוקדשים לפוסיידון, ובזה קונים לעצמם את השנאה הנצחית של פוסיידון כלפיהם. אולי עצם העובדה שאודיסס לא השתתף בפועל בשחיטה הזאת, הצילה את החיים שלו, כי בסופו של דבר מכל הצוות הוא היחיד שניצול, כן? זה קורה אחרי ככלות הכל, אחרי שטרויה כבר נגמר, הסיפור של טרויה, והם חוזרים הביתה. בכלל, כל מי שהשתתף במלחמת טרויה וחזר הביתה, חזר הביתה בתנאים לא כל כך טובים, כן? זה אחד מהיסודות של המיתוס, שמלחמת טרויה הייתה כרוכה בכל כך הרבה אלימות, שהחזרות של הגיבורים שהשתתפו במלחמת טרויה לא עלו יפה להם, לגיבורים, כן? זהו, אפשר לעבור קדימה? כן? כן. It is a symbolic reading. It is a key or a clue in order to understand the paradoxical status of Scheria. Because you cannot consider Scheria a normal place. It does not belong to the empirical reality. So how to explain it through this symbolic, structuralistic reading of the mythological material. Reworked as an epos, as an epic, but with a strong rooting within the system of Greek mythology. Okay? Ken? אנחנו לא יודעים. יש כל מיני אטימולוגיות. השם היווני באוריגינל נשמע כמו פייקס. פייקס, פייקס. רבים פאקס, אנחנו לא כל כך יודעים, כן? מטרת המומחים בשפה היוונית, לפעמים, זה בעצם לנסות כל מיני אטימולוגיות. לא הגיעו לתשובה ברורה לגבי המשמעות
הכרוכה בשם של העם המסתורי הזה. זאת אומרת שהמסתורים האלה הם מלאים מכל הבחינות, גם בשם שלהם, כן? ובכן, ברשותכם אני אעבור לנקודה הרביעית, תיאור ריאליסטי, לכאורה, שמאחוריו מסתתרים מתחים, מתחים משום שמה שמסתתר מאחורי זה, זה בעצם רמזים למיתוסים מאוד מאיימים. אז לכאורה יציאה לכביסה המלווה בפיקניק, ברחצה בנהר, לא בים, זה מסוכן מדי, כן? היוונים, נערות יווניות קדומות, בהנחה שהפיאק עם יוונים, זה לא בטוח בכלל, לא היו מתרחסות בים, אלא בנהר שנשפך לים, כן? ואחר כך משחק כדור. איזה משחק כדור? יש לנו בעצם רמז שבשלב מסוים, אחת מהנערות, אני חושב, לא, נפסיקה היא עצמה, זורקת את הכדור ומחתיה את החברה שלה. אם היא מחתיה אותה, זאת אומרת שהמטרה של המשחק הזה זה בעצם לפגוע בכדור במשתתפים, כן? במשחק. זה דומה מאוד למשחק מחניים, לדודג'בול, כן? כנראה שזה היה המשחק של נפסיקאיה והנערות המשולות לנימפות בגדות הנער הנשפח לים במקום הבוקולי הזה של סחריה. פיקניק כמובן, רחצה, כביסה, כל זה בעצם שייך לתיאור ריאליסטי מאוד, ובדרך כלל כל הקוראים את השיר השישי של האודיסאה מתמוגגים ואומרים, הנה אתם רואים, יש לנו פה תמונה לקוחה מימים עברו, הנה כבר כיפסו בגדים וכבר שיחקו במשחק מחניים וכבר רחצו בים וכבר השתמשו בג'ל לרחצה, זה השמן הזית הנכלול בבקבוק, בבקבוקון זהב, וכבר היו האנשים בתקופות הקדומות האלה די דומים לנו, שגם עוסקים בכביסה, באמצעים אחרים כמובן, גם משחקים במשחק מחניים, גם מתרחצים במים או בים או בנהר, וגם עוסקים באוכלים פיקניק, כן? פיקניק. אז זהו, זאת הקריאה השטחית, הרדודה, של אנשים שרוצים לראות את הדמיון בין עצמם ליצירות של העולם הקדום. למרבה המזל, יש אנשים יותר מתוחכמים שמנסים דווקא להצביע על סתירות, מתחים, כדי לראות שמאחורי הפסדה הזאת של חיים שגרתיים, משחק בכדור מחניים, כביסה, פיקניק ורחצה, מסתתרים דברים הרבה יותר בעייתיים. ובכן, אני רוצה לקרוא לכם את התיאור של אודיסס שמתעורר בגלל הקריאות האלה, קריאות הנערות המשולות לנימפות. בשורה 122, כל נשים קולות הנימפות אגרות על ראשי יערים ארמים. זה בעצם הצורה שבה אודיסס תופס את קולות הנערות שמתרגשות מזה שנפסיקאיה החתיה את החברה שלה, כן, ושהכדור הלך לאיבוד, לנער, כן? צעקות היסטריות של נערות בנות 16, משהו כזה, כן? אז בתודעתו של אודיסס, שכרגע התעורר מתרדמתו העמוקה, שכרגע ראינו את משמעותה העמוקה לא פחות, אנחנו רואים שמיד זה מתפרש כנימפות. זאת אומרת שאודיסס נע ונד במימד על טבעי. הוא לא מקבל את העובדה הברורה מאוד שמדובר בנשים, בנערות, בנות 16 כנראה. הוא מיד קופץ על טבעי, לאלוהות. אני מזכיר לכם שהנימפות הן בנות של אלים, במקרה הזה, הנימפות של המקום הזה, משויכות
צאצאי זאוס, כן? אז זה מזכיר לנו שני מוטיבים אחרים, הלקוחים ממיתוסים אחרים במכלול של המיתוסים של המיתולוגיה היוונית, מיתוסים של מישהו שפתאום רואה את מה שעיניו לא היו עשויות לראות. כי הרי, אתם יכולים לתאר לעצמכם, אם יש לכם ידיעה קצת, אם הסתובבתם במוזיאונים, אולי ראיתם את האיורים על הקדים היווניים, הקדומים או הקלאסיים. והרבה פעמים אתם רואים שהמוטיבים, כאילו הדמויות האנושיות המופיעות על הקדים, הן בדרך כלל בעירום. סביר להניח, ויש לנו אפילו הוכחות טקסטואליות לכך, שכל הרחצה והפיקניק והמשחק בכדור מחניים, כל זה התרחש כאשר כל הנערות האלה היו עירומות. זאת אומרת שהאיש הזה שפתאום מתעורר ויוצא מהשיח שלו, רואה את מה שהוא לא היה עשוי לראות. התרבות היוונית הייתה מאוד פתוחה לעירום, אבל בין גברים, גבר היה יכול לראות גבר אחר בעירום. אישה הייתה יכולה לראות אישה אחרת בעירום, אבל חס וחלילה גבר אישה אחרת, שלא הייתה אשתו, כן? ויש פה משהו שמזכיר שני מוטיבים מיתולוגיים. הראשון זה הסיפור של פנתאוס. פנתאוס מלך טבע, או טבי, אנחנו נדבר בשבוע הבא על טבי, בהקשר אחר, היה מלך שניסה לאסור על פולחן דיוניסוס. אתם מכירים את דיוניסוס, אל היין, אל התיאטרון, אל האירציונליות. ובכן, הוא ניסה לאסור על הפולחן של דיוניסוס, משום שהוא שאף לסדר, ודיוניסוס הוא האל הסותר את הסדר. באופן חשאי, נשות טבי קיימו מחוץ לעיר, בכפר, בטבע, בחק הטבע, הן קיימו בחשאי פולחן דיוניסוס. פנתאוס עקב אחרי הנשים האלה, תפס אותן על חם בביצוע פולחן לאל דיוניסוס, והעונש שהוא קיבל על כך שהוא הציץ בנשים המקיימות את הטקס החשאי הזה לכבוד האל דיוניסוס, היה שהנשים האלה פשוט טרפו אותו, כן? ביטרו את גופו, ביצעו עליו מעשה לינץ' אכזרי ביותר. וזה היה הסוף המר של פנתאוס, האיש שהציץ נשים, כאשר היה אסור לו להציץ בנשים האלה, בעיקר משום שהן קיימו טקס נשי בלבד מחוץ לעיר, בחק הטבע. זה מזכיר מאוד את המעמד, את המצב של אודיסס, שפתאום מתעורר ורואה נשים שעוסקות בעיסוקים שבדרך כלל קשורים רק לנשים. אבל למרבה הפלא, ואולי משום שהעלילה מתרחשת במקום כמעט פלאי, כמעט אל-טבעי, מה שקרה לפנתאוס לא קרה לאודיסס. הדברים הסתדרו, אודיסס הצליח לשכנע את נפסיקאיה לעזור לו, ללוות אותו עד שערי העיר, ובעצם הוא מצא בנפסיקאיה לא עוינת, לא גורם עוין, אלא גורם מסייע. והמוטיב השני שדומה מאוד מבחינת המציצנות הזאת, טוב, אולי תגידו לי שאודיסס לא מציצן מרצונו, הוא מציצן בעל כורחו, אבל בכל זאת יש פה איזושהי עבירת
עבירה מסוימת, אפילו אם היא התבצעה בניגוד לרצונו של אודיסס. פעם אחת, איש צייד, צייד, ניסה להציץ על אלת הצייד. אלת הצייד, אני מזכיר לכם, היא ארטמיס, שמוזכרת שלוש פעמים במהלך השיר הזה, כל פעם כדי לשמש בסיס להשוואה של נפסיקאיה עם האלה הזאת, אלת הצייד. באחד מהתארים, באחד מהדמיונות, מספר המושל את נפסיקאיה עם האלה ארטמיס, מדגיש במיוחד את התפקיד של אלת הצייד, ארטמיס כאלת צייד, כן? השמחה אל החיצים והגולשה אל הערים, הערים טייגטוס וארימנטוס, הערים ידועים מבחינת היוונים, בעיני היוונים כמקומות של צייד, וכאשר בצודה את חזירי הבר ואת אופרי הצבעים הקלים, כן? אז זה לא פלא שדווקא מאחורי הסיפור הזה של המציצנות של אודיסס בעל כורחו, כן? מצטייר מוטיב של המציצנות של אקטאון. אקטאון, האיש שהציץ בארטמיס כאשר ארטמיס התרחצה במי הנער, עירומה כמובן, וכדי להעניש אותו על כך שהוא הציץ באלה הערומה, אלה שאני מזכיר לכם היא בתולה. בדיוק כמו נפסיקאיה. מכאן אתם יכולים לראות את השלמות הנעוצה בהגבלה בין נפסיקאיה לבין אלת הצייד ארטמיס, הבתולה. כן? ובכן, העונש היה שפתאום אקטאון הפך באופן אל-טבעי לצבי, והכלבים שלו טרפו אותו. הכלבים של אקטאון טרפו את הבעלים שלהם, כאשר ראו שהבעלים שלהם הפך לצבי. זה עונש מאוד אכזרי, שמצפה לכל מציצן. עכשיו, חוץ מאודיסס. אודיסס הציץ ולא קיבל עונש, כנראה משום שהמציצנות שלו הייתה בעל כורחו, אולי גם משום שהמקום של הפיאקים הוא מקום מיוחד, שלם, פטור מכל אלימות, שבו הדברים יכולים להתרחש בצורה מאוד מאוד הרמונית, כן? אז זה בעצם מה שמסתתר מאחורי התיאור הריאליסטי, וזה מכניס דאגה. כי הקורא היווני, או המאזין היווני, השומע היווני, שמכיר בעל פה את כל אגדות העם האלה, את המיתוסים, הזכרתי לכם, הדגשתי מאוד על העובדה שמיתוס ביוונית אינו אלא אגדת עם, סיפורי סבתא. ובכן, השומע היווני שמכיר בעל פה את הסיפור של אקטאון ואת הסיפור של פנתאוס, כאשר הוא שומע שמישהו ככה מציץ מהשיח על נערות עירומות שמשחקות בכדור מחניים, הוא חושב, אולי מצפה לאודיסס מה שקרה לאקטאון המסכן שנטרף על ידי כלביו, או לפנתאוס שגופו בוטר על ידי הנשים העוסקות בפולחן דיוניסוס. אבל לא, הכל מתרחש היטב, הכל מסתדר בכי טוב, מסתיים בכי טוב, ואודיסס מגיע לפאתי העיר, כאשר הוא בעצם מתכונן להיכנס לארמון של אלקינואוס, אביה של נפסיקאיה, כדי להתחנן בפניו ולבקש ממנו עזרה לחזור הביתה. אתם מבינים, יש פה דבר של איום שלא נשלם, שלא בדיוק הגיע לסופו. המספר מאיים על התפתחות אחרת, אבל מפיל את הסכנה הזאת לפני שהיא בכלל יוצאת מהמימד הסמוי שבו היא נמצאת, כן? ובכן, הייתי רוצה
לעלות, להזכיר עוד אמביוולנציות, אבל לפני זה עוד שאלות, שאלות לגבי המתחים האלה בין התיאור הריאליסטי, האידילי, הנחמד, הבוקולי, הפסטורלי, לבין האיומים הקשורים למיתולוגיה, לפנטזיות הקודרות של היוונים הקדומים. כן, שאלה. סליחה? הכלבים של אקטיאון אכלו את אקטיאון, משום שאקטיאון הפך באופן אל-טבעי לצבי. אתם יודעים שכלבי צייד אוהבים להתנפל על הצבעים המסכנים האלה, כן? כן, זה מקומם מאוד. לא הסיפור של אקטיאון, מגיע לו, אלא הסיפור הזה שבכלל קיימים עוד אנשים שמסוגלים לשלוח כלבים נגד צבעים מסכנים. אוקיי, אז נעבור, אם אין שאלות נוספות, אני אהב, כן, בסדר? הבנתם, כן? מדוע הוא מפיל את הסכנה? שאלה טובה. אפשר לענות על השאלה הזאת בשתי דרכים. מדוע הוא מפיל את הסכנה? אז אני אציע שתי תשובות. תשובה אחת היא קשורה למעמד של הטקסט הזה. הטקסט הזה נמצא בתפר בין הספרות שבעל פה לספרות הכתובה. אנחנו מכירים אותו כטקסט כתוב, שהוא עבר על פני הדורות על ידי מעתיקים וכל מיני אנשים שניסו לתקן את הטקסט ולהעביר את הטקסט בצורה המושלמת ביותר, וזה לא היה פשוט. אבל תדעו לכם, וזה מה שאמרתי ממש בתחילת השיעור, שבתחילה החומרים האלה היו בגדר אגדות עם, שלימים הם עובדו בתור אפוסים שבעל פה, ואני מדגיש מאוד את התואר הזה שבעל פה, ורק ברבות הימים האפוסים האלה שבעל פה נמסרו בכתב. אז שלושה שלבים, שלושה שלבים, השלב הראשון סיפורי סבתא, השלב השני עיבוד ספרותי, אבל לא עיבוד ספרותי כתוב, עיבוד ספרותי שבעל פה. השלב השלישי, כאשר החומרים האלה שהועברו מפה לאוזן במהלך כמה דורות, נמסרו בכתב וקובעו. ברגע שהם הופכים לחומר כתוב, הם מקובעים יחסית, כן? אז אולי מה ש... יכול להסביר את התמיה הזאת, מדוע סכנות מונפות באוויר ומופלות, יכול להיות שזה נובע מהקיום, או יותר נכון, מההדהודים של מצב קדום יותר, כאשר המבצע בעל פה של השיר, היה יכול במהלך הביצוע לבחור בין שתי אופציות. הרי אם זה לא כתוב, למה שהוא יהיה מחויב לגרסה אחת. הוא יכול, לפי הציבור שלו, לבחור באחת מהאופציות. כן? אגב, אתם יודעים שמי שעושה היום את הסדרות האלה בטלוויזיה, כל הטלנובלות האלה, הרבה פעמים לא יודעים סוף מעשה במחשבה תחילה מה יהיה הסוף של הטלנובלה, ולפי התגובות של הקהל ממציאים התפתחות כזו או אחרת, סוף כזה או אחר. לפי אותו עיקרון, המבצע של האפוס שבעל פה יכול היה להשתמש בכמה גרסאות. הוא היה מרגיש את הקהל שלו, לא על פי סקר ממוחשב, אלא סתם על פי אינטואיציה. הוא הרגיש שאולי הסיפור האידילי יותר מדי בנאלי, ואז הוא היה פונה להתפתחות קצת יותר אכזרית, כן? לפי הקהל היה בעצם, הייתה בעצם בחירה בין כמה, בין כמה גרסאות בחומר הנרטיבי עצמו. אחרי שהחומר הנרטיבי שבעל פה קובעה והפך להיות חומר כתוב, היכולת הזאת כבר לא הייתה קיימת, אבל כן הייתה יכולת אולי לרמוז במישור הרובד הסמוי של הטקסט. אתם יודעים שהטקסטים הספרותיים מתפקדים כבקלאות, כן? עם כמה רבדים, ברובד הסמוי אולי היה אפשר להכניס בתור זכר מאורפל את האפשרות האלטרנטיבית. אבל רק בתור
היפוגרם, בתור פלימפססט, בתור רובד סמוי. פלימפססט זה מונח יווני. אולי אני אשתמש במונח העברי הפשוט, רובד סמוי. במישור הרובד הסמוי אתה יכול לפעמים לרמוז להתפתחות אחרת שלא באה לידי מימוש ברובד הגלוי. והתשובה השנייה, יכול להיות שזה טריק, זאת תחבולה, כדי למשוך את תשומת ליבו של המאזין, של השומע. אם אתה מספר סיפור יותר מדי לינארי, ללא מכשולים וללא גורמים מעכבים, אז הכל הופך להיות מאוד משעמם. לכן הסיפורים, כן, אפילו לא, אפילו הסיפורים של הוליווד בתחילת העלילה נתקלים בכל מיני מכשולים. וזה מה שעושה את הסיפור ההוליוודיאנים מעניינים בכל זאת, משום שבהתחלה שום דבר לא הולך טוב. אז יכול להיות שהדרך הזאת להניף על איום אפשרי, זאת דרך בעצם להכניס קצת פלפל לסיפור העלילה. יכול להיות. זה כמובן הסבר כללי מאוד, אולי יותר מדי כללי. אולי ההסבר הראשון יותר ספציפי ויותר משקף את המעמד המיוחד של הטקסט הזה בתפר שבין הספרות שבעל פה לבין הספרות שבכתב. אני רואה שלא הספקנו לגעת באמביוולנטיות באתנה ובאפוס. זכיתם. אוקיי, יש לנו מספיק. כל הנקודות האלה עד כאן עשויות להופיע במבחן. זה רק לסקרנותכם האישית. בבקשה, עד המפגש שלנו הבא, בשבוע הבא, תקראו את הטקסט שהעליתי למודל, הטקסט של אדיפוס מלך מאת סופוקלס. המשימה שלכם היחידה עד השבוע הבא זה לקרוא את אדיפוס מלך. זה כן. תקליקו על המזוודונת הזאת.